חלק 2 משרת לשבוע. איפה הבקבוק שלו? גיא, למה אתה לוקח לראות את הבקבוק? כי עשינו ונייר מספריים ואמרנו שהמפסיד משרת של השני לשבוע והוא ניצח ועכשיו הוא ביקש ממני להביא לו את הבקבוק מים. איך אבל אתה הכי טוב בכיתה בנייר מספריים. הייתי הכי טוב לפני שהוא ניצח אותי. את האמת, אתה יכול פשוט לא להקשיב לחובה הזאת ופשוט להישאר בכיתה טוב הפסקה עד שהתחיל השיעור. לא יכולתי שלא להקריב לשיחה ובאמת שאתה חייב עכשיו להביא לו כי זה חובה, אתה משרת שלו. האמת אתה צריך פשוט להישאר עד סוף ההפסקה בכיתה כי אתה לא חייב להקשיב לחובה הזאת. מה, אתה מסכם אמת או חובה? תפסיק להגיד אמת וחובה. מה? בקיצור שיער בכיתה. כן, עדיף לך, ממילא זה עד סוף ההפסקה כי אתה חייב לשבוע. טוב, אז אני כאילו אחזור את הבקבוק. המחיר זול